מה נשמע חברים? זאת אני אליסה וזה היוטיוב שלי, כלומר הסרטון שלי. היום איתי יהיה איתי, נקן איתי? כן, שלום לכם, אני איתי. אתם צופים כרגע בערוץ של אליסה, פוקסי. כן, אני מקווה שאתם תאהבו את הסרטון הזה כי אין ספק. אז אליסה, בוא נתחיל. יאללה, אז קיצור, היום אנחנו רוצים ללמד אתכם איך לעשות אנימציה. כן, אנימציה. אז אליסה, לא לעשות שטויות. בסדר, תלמדי אותם לאט לאט. אוקיי, ליד אז כאילו, זה הלב שלי, זה לא משנה, אוקיי. זה לא קשור, איפה זה? פיבוט אנימטור, ככה קוראים. על מי אכפת? זה כבוד אלוק ולא אכפת לי. אז אל תסתכלו על הסקייפ. אתם אפילו לא תדעו אותו בחיים, אז תחיק מאוד. זה השחקן שלי, רגע, זה איקס, כדי שאני קודם כל אלמד אתכם איך לעשות עוד שחקן ועוד שחקן ועוד שחקן ועוד שחקן ועוד שחקן ועוד שחקן ועוד שחקן. כן, ואיך כאילו לעשות את כל זה בעדינות, כאילו כמו זה וזה, הכל אכפת, דקה ו33 דקות. כן, למי אכפת? אליסה, תעבירי לסוף. רגע, כאילו משהו כזה בעדינות, כאילו לעשות הכל קצת, בקצת, וזה היה לי יותר. ואם אתם אומרים עכשיו אליסה, אבל זה ייקח לנו שנה וחצי, אז לא נכון. זה ייקח לכם לפחות כמה ימים, לא שנה וחצי. זה לקח לי שבוע, כי בגלל שאני הייתי עצלנית. כן, אני שבוע חשבה, אנחנו כזה שבוע חשבנו מה אנחנו עושים, מה אנחנו כזה. ואם אתם חושבים שאני לא עשיתי את זה, אז אני הצעתי את הרעיונות, אוקיי? נו, חלק מהם. חלק. אוקיי, זה בן אדם כיסא. אנחנו לא יכלנו לצייר כיסא כי לא ידענו איך עושים תוספות. זה היה, לא היה כזה בזמן. אתם שמעתם את הצעקה, זה לא היה הייתי אני. אוקיי, אז איפה היינו? אז קיצור, אני אכנס ליוטיוב שלי. קיצור שיהיה ככה. אז קיצור שאני אלמד אתכם איך לעשות את כל זה בדרך. אז כדי לשגר את השחקן שלך, אני חייב ללחוץ על הכפתור התחתון, זה עד פיגורה. זה אומר אוסף שחקן? כן. זה מזכיר לי מילה ברוסית? כן, אוקיי. אז קיצור, הנה השחקן שלי, שעכשיו עומד להיות. ואני רוצה לעשות נגיד אותו הולך. רגע, אני אזיז אותו איך שאני צריכה. ואני אזיז אותו לאן שאני צריכה. אני יכולה גם לשנות לו צבע, הנה פה. נגיד אני אעשה אותו לבן, אבל לא יראו אותו. אני בכלל למה מוסיפה לפה לבן. או שדווקא אני יודעת לאן. למה? אגיד לך למה איתי? למה? כדי לעשות פה סרטון בלתי נראה, את הבחור בלתי נראה. כן, כמו שכזה, אולי הוא יסתתר כזה ואז הוא כזה יצוץ עם אקדח, ואת יודעת כמו את הבדיחה. אדום? אני פה כזה הוא רגזני. כדי שהוא יהיה יותר רגוע, כלומר שאיתה יהיה יותר רגוע, צבע ירוק, כן, זה דווקא צבע האור שלי, העיניים שלי. יש לו כזה צבע ששורד את העיניים. אז קיצור, אני רוצה לעשות אותו הולך, נגיד, בלי הידיים, להזיז את הידיים, להזיז את הידיים לראש, להזיז את הידיים לטוסיק. כן, אני קודם עשיתי סרטון דווקא מטורף. שאף אחד לא יצליח לעשות, אני חושב, כולם יכולים לעשות את זה, אבל אף אחד לא יכול להיות מטורף כמו אליסה. כן, אני מאוד מטורפת. אז קיצור, אני עשיתי אותו בצורה הזאת, כן? וכדי שהסרטון ילך, אני לוחצת על המקלדת במקש רווח, ויצר לי פה תמונה, רואים? ועכשיו אני חייבת להזיז את זה ממש קצת, גם את הרגל קצת, את הרגל השני, ועוד פעם מקש רווח. וככה להמשיך עד שיצא מזה משהו. נדמה לי שאנחנו נעצור מפה עד שאני אסיים ואחר כך אני אראה לכם, או שדווקא לא צריך,
אני אראה לכם חצי ואחר כך נעצור. מה תגיד איתי? וכן, אליסה, כשאת גומרת את הסרטון, תראי להם גם את השמירה, כי אני חושב שהם יתבלבלו וירצו לשלוח ביוטיוב כמוך, אז תסבירי להם. את השמירה, כן. אוקיי, הבנתי. אז קיצור, האוזניות האלה המצבנות. תשכחו מזה. אני מזיזה אותו קצת עם הרגליים, משהו עובר פה לא טוב, הנה תסתכלו. יש פה כזה סוג של דיסקו, סטופ. הנה, אליסה, את יודעת אם את רוצה שזה מסיים, אז את רואה מתחת לסטופ יש וי כזה? כן. אז לכי אליו. אני יודעת מה זה. אז תסירי את הוי אבל. ככה יהיה לך יותר קל. אוקיי. אז קיצור חבר'ה, נגיד יצא לכם תמונה לא טובה, שלא מוצא חן בעיניכם, או שמשהו שיצא מהקונטרול שלכם, אז קיצור אתה לוחץ על התמונה, לוחץ על X ועל Yes. איזה כל אחד יכול לדעת. כן, כי אני גיליתי. אני דווקא לומדת דברים לבד. אוקיי, חוץ מרכיבת על אופניים. ותנחשו שהילדה הזאת רק עכשיו למדה לרכוב על אופניים. ממש, איתה תהיה בשקט. חבר'ה, עכשיו אני חייב להגיד לכם שאיתי עכשיו מצלם את הסרטון, כאילו, הוא ישלח לי, כל זה, בגלל שעדיין אין את התוכנה, אז הוא מצטערת חבר'ה, בינתיים נדמה לי שאני צריך להתעכב. אבל אם למישהו יש תוכנה, מה זה טובה לצילומים? נורמלית. כן, נורמלית כמו שלי. שלא צריך לשלם כסף? כן. יש המון תוכנות כאלו, אליסה, כולם ככה, רק ל30 ימים. אז קיצור, דברו איתנו, שתפו איתנו. וזהו. תשתתפו. כן, ותירשמו. אליסה, נמשיך? כן, אני ממשיכה. רגע. אקה. אני מעדיפה לעשות עם אבי בגלל שזה יותר נוח לי באמת. לי זה לא. טוב. איך זה לא? אמרת סטופ. לחצתי על פליי. אוקיי, תעשי על רווח אני חושב. טוב, אז אני חושב... הנה, סוף הולך לנורמלי. אז אליסה, אנחנו נעצור כאן, הראינו להם כמה צעדים פשוטים. כן. ואחרי זה נראה לכם את השמירה, אחרי שאליסה תגמור את כל הסרטון שלה. כן, כי זה ייקח שעתיים. איזה שעתיים? עכשיו שעה 9:59. אליסה, אז אולי אנחנו פשוט עכשיו נשמור את זה. כן, ביותר אני אשמור את זה ככה. כאילו סתם. אולי... אני בינתיים שאת זה ככה, הנה פליי, פה כזה התחיל משהו, וכדי לשמור את זה אני לוחצת פה על הפייל ועל תמונה כזאת. זה נקרא אקספורט אנימטיון. זה אומר... זה לשמור את האנימטור שלך. כן, קיצור, תלחצו על זה. אני לוחצת. עכשיו אני לוחצת שקט, אני לבד, אל תסכים לי. אני לוחצת את הדבר הזה, פה באמצע, קוראת לזה בשם. לא קוראת לזה בשם, כן. אוקיי, קצת שכחתי, נגיד אני אקרא לזה לול. זה סתם, כי פה הוא רץ. סייב. עכשיו אני לוחצת על סייב, כן. ופה יש לי דבר כזה, אני לוחצת על V, כן. ואוקיי, וגם, כן, פה אוקיי. הנה, עכשיו אני, הנה פה, זה, לוחצת, ככה. וזהו, אתם הבנתם קיצור. אז אנחנו מקווים שהיה לכם כיף איתנו, נכון אליסה? כן. ובסרטון הבא, לא יודעת מה. נראה לכם בעצם כל מיני סרטונים שאליסה עשתה בערך המון זמן והמון מסובכים. כן. היא תראה לכם המון סרטונים, גם אני, ונתראה פה בשבוע הבא. יאללה ביי. ביי.